בעידן שבו AI משנה את כללי המשחק, כבר רואים את הפער. יש ארגונים עם אוטומציה שמבצעת פעולות, ויש כאלה עם Agent Force שמבין, יוזם ופועל בעצמו. לכן החלטתי להוביל בפיקסווידו אסטרטגיית AI רחבה שמשולבת בכל רבדי הארגון, לא רק ב-CRM. אנחנו מתכננים, בודקים ומבצעים בעזרת AI, וזה משנה את איך שאנחנו בונים פתרונות ללקוחות עם Agent Force. וככה זה נראה בפועל. תדמיינו איש מכירות בשטח. ברגע שהוא פותח את האפליקציה במובייל, הסוכן כבר עבד בשבילו. הוא מקבל תמונת מצב עדכנית, תובנות משינויים בארגון ובשוק, והמלצות לפעולה בזמן אמת. בתחום המכירות הפכנו מידע מפוזר לדשבורדים חכמים עם תובנות והמלצות. קיצרנו זמני תגובה ושיפרנו שיעורי סגירה. זאת תפיסת עבודה חדשה שמחברת אנשים, דאטה ו-AI ליתרון תחרותי. ככה נראים הפתרונות שלנו בשטח, וזו רק ההתחלה.